והשני ישר סותר את מה שיש לו להגיד, וזה הפחד שמעיד שבמחלוקת הזאת, וזה בטוח כבר לא סוד, הם כבר דנים אותה שנים, וזה מרכז העניינים לא להסכים. אז הנה שוב מגיע, הנה שוב נדם, והשני מופיע, תוך שנייה זה נעלם. אז תן מבט אל פנימה, תן לראות שזה קיים. עצלות החגורות כי ממריאים שוב מכאן. What's the flower?